מה קורה, חבר'ה? מעניינים? מה העניינים? מה המצב? מעולה, מעולה. צריך את הסרטון הזה, להגיד הרבה תודה לכל המתאמים שהבנתם לנו בחבילה המצוינת שלנו. היה מעולה. אלא תראה לנו מה יש בחבילה, תראה היה לנו. מעולה, היה במבה. יש במבה. מה שנשאר בחבילה, כן? קפה נחלה. איזה שטויות. איזה לא מפה. זה קנינו פה. והיה עוד מלא דברים טעימים שכבר אכלנו הכל, באמת, הכל נגמר מהר. מה עוד יש פה? יש פה, זה לא קשור. כן, יופי, מה עוד? גרעינים אחי. לא, גרעינים. בנזונה, חבר'ה. רצינו להודות לכל צוות רייצ'ל. תודה רבה. תודה רבה. היה מעולה. מצוין, היה מצוין. עדיין מצוין. ממש מצוין. הנרגילה אש, חבר'ה, חבל הזמן. וואי, באמת, זה חגתי אותה. אז תעשה משהו אליו. קיצר, באמת, שוב, מלא תודה. אתם מלכים אחד, עוד כולכם מתגעגע. אני מקווה שגם אתה לא מדבר יותר מדי. באמת תודה רבה. ממש תודה. מקווים שאתם אוהבים את הכובע שלנו וגם את ה... תודה רבה. גם את הכובע וגם את הדידוס שלנו שקנינו פה. זהו? אתם מלכים, כולם. תעשו חיים, אנחנו חוזרים עוד מעט. לא עוד הרבה זמן. ככה כמה חודשים ואנחנו אצלכם. שלחת ככה לפרידה ולתודה. תודה של רייצ'ל. אוהבים מאוד. אתה רוצה? צוות בוף. אני אנסה לעשות לכם עיגול אפילו. היום למדתי לא רע. צוות בוף. כן, נבניה עיגולן. לא יצא עכשיו, לא נורא? עוד אחד? אז תודה רבה, פעם אחרונה לכל מי ששלח, מי שארגן, מי שארגן את הנרגילה, לא יודע מי זה, הוא הכי גבר, הוא הכי מלך. ושוב, זהו, תודה. שיר פרידה. מנסה להיות הבא, תהי למה, כמה, כי אני צריך את הריגושים שאת עושה לי שמה. אני ככה שבוע במין חלום, כי הרגש נביא לי קצת אהבה, כי אני רק אדם באמצע החיים, בדרך לשמיים. ואת האישה שמשתוללת אצלי בדם